מורין ווסטון מארצות הברית נשארה ערה למשך 449 שעות, או במילים אחרות, שבועיים ו-13 שעות. זהו השיא הרשמי האחרון של מניעת שינה בספר השיאים של גינס, שתועד בסוף שנות ה-70. לא ידוע בוודאות אם השיא נשבר או לא מאז, מכיוון שהוחלט להפסיק לתעד אותו, מחשש לפגיעה בבריאות המשתתפים. אז למה בעצם אנחנו ישנים? ומה קורה לנו במצב של חוסר שינה? כל בעלי החיים ישנים, אפילו זבובים ותולעים. אך למרות שאדם מבלה בממוצע 25 שנה מחייו בשינה, שזה כמעט שליש, אין הסבר מדעי חד משמעי לדחף הבלתי נשלט שלנו לישון. גורם מרכזי לתחושת העייפות קשור בחומר שנקרא אדנוזין. בזמן שהנוירונים במוח שורפים ATP, שמשמש אנרגיה למוח, מופרש חומר לוואי, אדנוזין. ככל שריכוז האדנוזין במוח גדול יותר, כך נחוש עייפים יותר. קפאין, אגב, משפיע על אותו אזור ומשבש את זיהוי האדנוזין על ידי הקולטנים, ובעצם מתעתע במוח שלא מגלה שאנחנו עייפים. אוקיי, אז הבנו למה אנחנו רוצים לישון, אבל לא למה אנחנו צריכים לישון. אז סיבה אפשרית אחת היא שזה הדבר הכי טוב לעשות כשאין לנו משהו אחר לעשות. תחשבו למשל על אריה, שכבר רדף אחרי הטרף שלו, צד אותו, אכל אותו. למה שלא ינוח קצת? או בעצם 20 שעות במקרה של הריות. בזמן שינה, בני אדם משתמשים ב10% פחות אנרגיה מאשר במצב של עירות. זה הזמן בו השרירים בונים את עצמם והרקמות מתחדשות. כמה פעמים השתמשתם בביטוי לישון על זה? חוקרים טוענים שאנחנו ישנים כדי לאפשר למוח שלנו לאבד את אירועי היום, להיפטר ממה שאין בו צורך ולארגן את הזיכרון. כנראה שפעולה זו יכולה להתבצע רק כאשר אנחנו מנותקים מהסביבה ולא עסוקים בקליטת אינפורמציה חדשה. בניסוי שנערך בנושא, נמצא שמשתתפים שישנו לאחר שהוסברו להם פרטים מסוימים, זכרו למחרת הרבה יותר מאלה שלא ישנו. אם לא תישנו, תרגישו באפקט כבר אחרי לילה אחד. פעילות האמיגדלה שמעורבת בין השאר בתחושות שליליות כמו פחד וחרדה, תשתבש, וככה גם היגיון ושיקול הדעת. אחרי יומיים ללא שינה, ייפגע תפקודו של אזור במוח שמכונה האתר התחול, שהוא אחראי לתגובה שלנו למצבי סכנה. נחווה הרבה סיטואציות כמאיימות, נהפוך לפרנואידים. ככל שנמשיך למנוע מעצמנו שינה, המצב יחמיר, וביום השלישי נתחיל להזות. יש הטוענים שזהו למעשה המוח שמנסה לישון במצב של עירות. האם חוסר שינה יכול להרוג אותנו? בהחלט כן. למעשה, אפשר למות מחוסר שינה הרבה לפני שמתים מרעב. בני אדם אינם מעריכים נכון את מצב העייפות שלהם. אם נבחן אדם במעבדת שינה, סביר להניח שהביצועים והיכולות הקוגניטיביות שלו יראו שהוא עייף בהרבה ממה שהוא מעריך. ועכשיו, לכו לישון על זה. נראה מה תזכרו מחר בבוקר.